אוקיי, אנחנו עכשיו מקליטים. ברוכים הבאים להדרכה על תיקון 13. אה, מה זה אומר, מה זה אומר על העסק שלנו? בואו נתחיל. אז טוב, אז קודם כל אני מניחה שאתם יודעים שזה אומר שהמשרד שלכם חשוף לקנסות של עשרות אלפי שקלים. ביום חמישי האחרון נכנסה לתוקף, התחילה תקופה חדשה, למעשה זה תיקון שנחקק לפני שנה, נכנס לתוקף עכשיו, ותכף נראה מה בעצם הוא אומר. ולמה זה מטריד אותנו. והכי חשוב שנראה איך מתמודדים עם כל הטוב הזה. אני אזכיר, אנחנו בוובינר, יש לכם מקום לכתוב שאלות ותשובות. אני תוך כדי אעצור מדי פעם להסתכל על השאלות. קחו בחשבון שאני פה לבד, כן, מקליטים, מי ששואל אותי מקליטים, אז אני לא בטוחה שאני בזמן אמת אוכל לענות על השאלות. אני אנסה את המיטב. השקעתי הרבה זמן במצגת הזאת, בעיקר במטרה אחת, לנסות להפוך לכם אותה לכלי מאוד מאוד פרקטי. אז יאללה, בואו נתחיל, ונקווה שלא, ממליצה להתרכז. יאללה, אז אני רוצה להתחיל מלגלות לכם סוד, אוקיי? לא יודעת אם אתם יודעים, אבל את רוב הדברים שאנחנו הולכים לדבר עליהם, אתם כבר הייתם חייבים לעשות. חלק מאוד נכבד ב-2018, שאז בעצם נכנסו לתוקף תקנות הגנת הפרטיות אבטחת מידע, ויש חלק שאפילו קודם, כל מה שקשור ליידוע לקוחות והכל, כן, יש קצת שינויים בעניין. אז מה השתנה? למה כולם בהיסטריה? למה הם בהיסטריה? נורא פשוט, כי עד יום חמישי, בעצם מה שהרגולטור יכל לעשות זה לעשות לכם שיימינג, להגיד אוקיי, הפרתם את ההוראות ונכתוב באתר שהפרתם וזהו. לא יודעת כמה לקוחות מסתכלים באתר, אבל מיום חמישי זה הולך לעלות לכם הרבה הרבה כסף מכל מיני כיוונים, אנחנו נראה את זה. וזהו, ואז פתאום אנשים, כשזה מתחיל, כשזה נוגע לכיס, האנשים פתאום נזכרים שהגיע הזמן לטפל בזה. אז יאללה, בואו נראה מה צריך לעשות. אני מדברת מהר, מנסה לעשות את זה הכי ברור שיש. אני רוצה לעמוד בלוחות זמנים של שעה, ואנחנו נעמוד בזה, ומתנצלת מראש אם רצתי מהר, תהיה הקלטה, תוכלו לחזור, להסתכל. אוקיי, אז כמו שאמרתי, ניסיתי להיות הכי פרקטית שאפשר, כדי ממש לתת לכם כלים, גם לענות על שאלות ששלחתם, גם לענות לכם גם לעזור לתת לכם כלים בעצם להתמודד מול זה. יאללה, אז קצת עליי, ממש בקטנה. אז קודם כל אני 29 שנים עורכת דין. אני די נכנסתי לתחום הזה בסערה. בעצם נורא רציתי להיכנס לתחום, אבל לא הבנתי איך קוראים את החוקים האלה. ב-2018 לקוח שלי קיבל ביקורת ואמר לי, קחי, תתחילי לטפל. אני, כן, תתחילי. יש לי מאז ניסיון מאוד עשיר גם ברמה המשפטית, יש לי גם ידע טכנולוגי שהוא מאוד מאוד נדרש בתחום הזה. אני מלווה את כל סוגי העסקים, מקטנים פצפוניים עד עסקים ברמת אבטחה גבוהה. בתקופת הקורונה היו לי קורסים לעורכי דין שבעצם הכשירו אותם להיכנס לתחום, וזה עליי וזה מספיק. יאללה. אני זוכרת שכשאני התחלתי היו המון דברים שלא ברורים לי, אז אני רוצה להתחיל איתכם מכמה מושגי יסוד. יכול להיות שזה בבייסיק של הבייסיק, אבל אני חושבת שזה קצת עושה סדר מבחינת ההתנהלות. קודם כל, מה זה פרטיות? אוקיי? אז פרטיות זה בעצם הזכות שלי להישכח. אל תפנו אליי, אל תדברו איתי, איך אמרה נסרין קדרי, אל תפנו אליי. או זה אחת, מצד אחד, הסכמתי לתת לכם את הפרטים שלי, אבל זה היה רק לשנייה ולמשהו נורא נורא ספציפי. אל תתלהבו, אל תתפרעו, אל תעשו עם זה מה שאתם רוצים. אתם רוצים לקחת את הפרטים שלי ולהתפרע עליהם? אין בעיה. תגידו לי מראש, ואז אני אגיד, סליחה, לא מעוניינת, או כן מעוניינת. בסדר? תלוי כמה תשלמו לי. אז זה בעצם פרטיות. הזכות שלי להישכח. תעזבו אותי בשקט. אוקיי. מה זה בעצם מידע? אז היום בהגדרה של החוק יש לנו מידע אישי ומידע בעל רגישות מיוחדת. אז מה שחשוב במידע אישי שזה נוגע לאדם מזוהה או ניתן לזיהוי. זאת אומרת, אם אתם עכשיו יודעים שאני גלית ואני עורכת דין שמתעסקת באבטחת מידע ואני נמצאת באיפה שאני נמצאת, אז יכול להיות שגלית עצמה, זה לא ניתן לזיהוי כי יש עוד הרבה גלית, אבל ברגע שבאמצעות רכיבים נוספים ניתן לזהות אותי, המידע הזה כבר הופך להיות מידע אישי. מה זה מידע בעל רגישות מיוחדת? זה מידע שהחוק הגדיר אותו כמידע שהוא יותר רגיש, כמו נטייה מינית, מצב בריאותי, מצב גנטי. יש פה פירוט של דברים שהם נחשבים כמידע רגיש,
החוק מתייחס אליו בצורה אחרת. אז זה מידע. אוקיי, מה זה מאגר מידע? מאגר מידע זה אוסף של פרטי מידע אישי שמעובד באמצעים דיגיטליים. זאת אומרת, מה קורה אם יש לי עכשיו איזשהו נתון או קובץ אחד על בן אדם אחד שאני שומרת אותו, וזהו. האם זה נחשב מאגר מידע או לא נחשב מאגר מידע? קודם כל זו שאלה. אני כבר כאן רוצה לבוא ולהגיד, תראו, יש הרבה דברים פתוחים. אנחנו תמיד בתחום הזה אומרים, הרגולציה פה תהיה מאוד, סליחה, לא רגולציה, הליטיגציה פה תהיה מאוד מעניינת, כי יש המון דברים שהם לא ברורים, הם לא במאה אחוז, אפשר להתווכח. אה, וגם אני גם אגיד עוד משהו, שבסוף, בסוף, אתם כמי שמנהלים משרד, יש לכם, בסוף אתם עושים איזושהי הערכת סיכון, תמיד יש עניין של חובות מול עלויות, ובסוף אתם כבעלי המשרד מקבלים את ההחלטות של מה אתם כן עושים, כמה אתם מחמירים בהגנות וכמה אתם פחות. אז, אז האם מידע אחד של לקוח נחשב מאגר מידע? אז אם יש לי המון לקוחות, אני גם אם יש לי מסמך אחד על לקוח, כן, מבחינתי הוא חלק מהאוסף, כי יש לי שם עוד מידע. צריך להיות בזה מידע אישי, וצריך להיות מעובד באמצעים דיגיטליים. זאת אומרת, לצורך החוק וההגדרות, אם יש לי כרגע את המידע שהוא לא באמצעים דיגיטליים, ממש בטופס פיזי שלא סרקתי אותו, אז הוא לא ייכנס לי בגדר הגדרת מידע. שימו לב, אולי אתם שואלים את עצמכם מה קורה עם מה שיש לי בטלפון, אז שני דברים, אם יש לי מידע שהוא אישי והוא לא לצורכי עסק, בסדר? אז הוא לא מאגר מידע, אוקיי? פלוס, יש הגדרה שאם יש לי אוסף שכולל רק שם, מן ודרכי התקשרות, ויש לי פחות מ100,000 איש, אבל שאי אפשר ללמוד ממנו על מידע אישי נוסף, אז הוא לא יחשב מאגר מידע בתנאי שאין לי אוסף נוסף. עכשיו נניח יש לי עכשיו רשימה של שם, נניח אני מוכרת עכשיו קורסים לעורכי דין, ויש לי שם וכתובת, אוקיי? ויש לי פחות מ100,000 איש, אבל עצם זה שאולי זה מזוהה, או מתחבר יחד עם זה שאתם עורכי דין, או שיש לי אוסף אחר שכולל פרטים אחרים עליכם, זה כבר מוריד אותי מהגדרה של מאגר מידע. בסדר? גם פה אפשר להתווכח, אפשר להתנהל משפטית. גישתי, כשיש דילמה, עדיף להחמיר מאשר להקל. יאללה, אז עכשיו אתם בטח שואלים, אוקיי, אז בואו נראה איזה מאגרי מידע יש לי. אז לקוחות, ברור שיש לי מאגר מידע של לקוחות, אנחנו עורכי דין שאומרים פרטים, יש לנו מידע על לקוחות. עובדים, יש לנו מידע על עובדים, יש לנו מידע סופר רגיש על עובדים, כל הטפסי 101 שהם ממלאים, אולי אנחנו יודעים מצב רפואי, נכויות, יש לנו מידע על עובדים, והוא אפילו יכול להיות בעל רגישות מיוחדת. ספקים שלנו, אני עובדת עכשיו עם יוסי, יש לי הסכם איתו, תעודת זהות שלו, יש לי מידע עליו. אולי אני שומרת, אולי יש לי מצלמות במשרד ששומרות תמונות, אז זה גם יכול לחשב כמאגר מידע. מה קורה עם ביומטרי? אני פה רוצה לפתוח הערה, יש לי מידע ביומטרי, תקשיבו, זה מידע סופר רגיש, זה מידע חד ערכית, אצבעות של עובדים. עכשיו, למה בהרבה משרדים שמים מידעים ביומטריים? סתם לא יודעת, כי זה קל. אבל אני כבר אומרת לכם, קחו טיפ מפה, אם יש לכם עובדים שנרשמים באמצעות אצבע, יש דרכים פחות פוגעניות ברמת הפרטיות של המידע של העובד. ממליצה לכם, זו גם המלצת הרשות, זה לא שאתם לא יכולים לאסוף מידע ביומטרי, אתם יכולים, קחו בחשבון שזה מידע בעל רגישות מיוחדת, אנחנו נראה, יש לזה השפעה ברמת הקנסות, ברגע שיש הבדל בקנסות בין מידע אישי למידע בעל רגישות מיוחדת, למה אתם צריכים את זה? קחו כלים אחרים, תחליפו את זה, ושימו מערכות אחרות שיעקבו אחר הרישום נוכחות של העובדים. יאללה, אוקיי, אז ראינו מה זה מידע, ראינו מה זה מידע אישי, מה זה מידע רגיש, מה זה אבטחת מידע? אז בעצם אבטחת מידע זה לשמור על המידע שהוא יהיה שלם, או להגן עליו שלא יבוצע בו עיבוד ללא רשות כדין. אוקיי, מה זה העיבוד? אז הנה יש גם הגדרה לעיבוד, שימו לב, זו הגדרה מטורפת ורחבה. כל פעולה שמבוצעת על מידע אישי, לרבות קבלתו, אני קיבלתי מידע, אני חייב לשמור עליו, איסופו, אחסונו, שמתי את המידע אצל גורם אחר, אני חייבת, אחריותי לדאוג, זה שזה נמצא עכשיו באיזה גוגל דרייב, או באמזון, או לא יודעת איפה, לא מוריד, מסיר מהאחריות שלי, ממש לא. זה שאני בחרתי לאחסן שם, אנחנו נגיע לזה, איזה חובות יש עליי. העתקה, עיון, גילוי, אפילו מתן גישה, מספיק שיש לי רק גישה, לא משתמשת, אבל יש לי אפשרות לגשת, כל זה נחשבת פעולה של עיבוד. אז אמרנו אבטחת מידע, לשמור על המידע ולמנוע עיבוד לא מורשה. אוקיי, אז בואו נסכם. יש לקוחות, עובדים, לא משנה מה,
הם מוסרים מידע אישי לי לעסק, אני שומרת אותו איפשהו, אוקיי? אה, אני צריכה שהם ידעו מה הם מוסרים לי ולמה הם מוסרים לי, תכף ניכנס לזה קצת יותר לעומק, ואני חייבת כבעלת עסק לשמור על המידע. זה הסיכום של מה שאמרנו עד עכשיו, פרטיות, אבטחת מידע והקשר ביניהם. יאללה, נתקדם. כתבות, קצת כתבות מהעיתון, עסקים, גם עורכי דין, גם עסקים קטנים. אה, אני רוצה שתדעו שאירוע סייבר עולה הרבה כסף לעסק, ולכן שווה להשקיע כספים כדי להגן על הסייבר. אז מעבר לזה שזה לא רק חובה חוקית, אה, אנשים מאבדים הכל בעקבות אירוע סייבר, לא רוצים להיות שם, אוקיי? גם עסקים קטנים, אני לא יודעת אם יש פה עסקים קטנים, בינוניים, גדולים, גם עסקים קטנים נפגעים מאירועי סייבר. יאללה, בואו נמשיך. אז מה זה אומר? שפרטיות ואבטחת מידע, אז יש חובות שאנחנו צריכים לשמור עליהן. אה, אוקיי, מאיפה החובות נובעים? אז חקיקה. אז הנה פה, תעשו בנבו חוק הגנת הפרטיות ותקבלו את החקיקה הרלוונטית לחוק הגנת הפרטיות. אנחנו נתמקד היום בעיקר בחוק ובתקנות אבטחת מידע, אה, אבל לא מספיק. באה הרשות ואומרת, אני מוציאה נהלים. אני אומרת לכם מה זה אומר. אם כתוב לי עכשיו בסעיף 15 כשאני מתקשרת עם ספק, יש לו גישה למאגרים שלי, צריך להיות א', ב', ג', ד'. אז זה לא מספיק החוק. והרשות, בלי עין הרע, כל יומיים מוציאה איזושהי, לא להגזים כל יומיים, אבל מוציאה הרבה הרבה הנחיות חדשות. זה עוזר לנו, עורכי הדין שמתעסקים במקצוע, להבין למה הכוונה. אבל זה גם מחייב אותנו כעסקים לעמוד גם בדרישות של החוק וגם בדרישות של הרשות. ואנחנו עורכי הדין, יש לנו גם את הלשכה, שהיא גם, יש לה הנחיות, והוראות, אנחנו נדון, נדבר, נראה את הכל. יאללה, הרגולטור שלנו זה, אם לא היה ברור עד עכשיו, הרשות להגנת הפרטיות. אמרנו, פעם היה לה כמעט סמכויות רק לשיימינג, שאני קוראת לזה שיימינג, זה בעצם פרסום, וקצת סמכויות אכיפה על קנסות לא משמעותיות. היום הם קיבלו את סל הסמכויות, ושם זה פוגש אותנו. אוקיי, אז אני הייתי רוצה לחלק בעצם את החובות לשלושה, אני רואה שהשלישי לא יצא. קודם כל, אני צריכה לדאוג למידע של הלקוח, לשמור עליו. סליחה, אני אומרת לקוחות, אבל אני מתכוונת לכל מידע שאני שומרת. מידע אישי של אנשים, בסדר? אני כנראה תחזור לי המילה לקוחות, אבל אני צריכה לשמור על המידע, אוקיי? סליחה, כשאני אוספת את המידע, אני צריכה לשמור על פרטיות המידע. זאת אומרת, אני צריכה לידע את הבן אדם, הוא צריך לדעת למה הוא נתן לי את המידע, מה אני עושה איתו, לאן אני מעבירה אותו, איזה זכויות יש לו. הוא יכול לפנות אליי, להגיד לי, תראי לי מה כתוב, מאיזה מידע שלי את שומרת, ואני רוצה לדעת אם למחוק, לא למחוק. שתיים, אני מחויבת לשמור על המידע, ושלוש, יש לי חובות שלא נרשם פה, יש לי חובות של דיווחים. נעבור על הכל. אוקיי. יכול להיות שאתם שואלים את עצמי, רגע, שנייה, הסתדרתי טוב מ-2018 עד היום, מי בכלל יחפש אותי? אז קודם כל, הרשות להגנת הפרטיות מבטיחה לכם, תתחיל לחפש. תגיע אליי כעסק קטן, לא יודע, אולי, אבל אני חושבת שאם עד היום יכולתי להגיד מי יחפש אותי, אני חושבת שזו אמירה שהיא כבר, אפשר להוריד אותה מהפרק, אז בואו נמשיך הלאה. אני רוצה שתדעו שהספקים שלכם, שאתם עובדים איתם, יבואו לכם בדרישות, כמו שאתם בעצם היום פונים לספקים, אנחנו נראה באיזה חובות אתם צריכים לדרוש מהם. אם אתם עכשיו רוצים לעבוד עם חברות שמבינות קצת בחוק, וככל שהזמן יתקדם, יבינו יותר ויותר. יגידו לכם, סליחה, בוא תחתום לי, אתה מקבל מידע שלי, אתה שומר על המידע, בוא תחתום לי, שאתה עומד בדרישות החוק, לא תחתום לי, אני לא אעבוד איתך. זאת אומרת, גם ככלי שיווקי, לעמוד בדרישות החוק, היום שם אתכם וממצב אתכם במקום אחר, מעבר לקטע של הקנסות, שזה כואב. אז אין לנו ברירה, אם אתם מסכימים איתי, בואו נצלול לחובות. יאללה. טוב, אז עכשיו אני נוגעת שנייה בעניין של פרטיות, ואני רוצה רגע להסביר מה זה הדבר הזה, הסכמה מדעת. מה זה אומר? אוקיי. מדי פעם אתם תראו פה בצד את הסעיפים, זה גם סעיף 11 לחוק, גם נהלי הרשות. מה אומרת הסכמה מדעת? בעצם, האם הלקוח יודע, אם אני פונה ללקוח, החוק אומר כך, אם אני פונה ללקוח בבקשה לקבל מידע שלו, אני חייבת לידע אותו קודם, מה המטרה שלשמה פניתי, מה אני הולכת לעשות עם המידע שלו, ואני צריכה לקבל את ההסכמה. עכשיו, הוא צריך להבין, אם הוא לא מבין, אני לא עמדתי בהגדרה של הסכמה מדעת. זאת אומרת, אני לא יכולה להגיד לו, תשמע, אני לוקחת את המידע שלך עבור השירות שאני עושה לך.
לא, מה זאת אומרת? אני כעורכת דין, עכשיו אני פונה לבית משפט, אני פותחת תיקי הוצאה לפועל, אז אתה נותן לי את המידע, כי אני עם המידע, אז אני שומרת אותו אצלי, ואני אעביר אותו לבית משפט, או להוצאה לפועל, או אני עושה עסקאות מקרקעין לצד השני. הוא צריך לדעת ולהיות מיודע על זה. עכשיו, הוא צריך להסכים. עכשיו, מה קורה אם הוא לא מסכים? שאלה מצוינת. יכול להיות שלא יכולה לתת לו את השירות. אז אני צריכה להגיד לו, אם אתה לא מסכים, לא יכולה לתת לך את השירות. אוקיי. אז בעצם אני גם צריכה ליידע אותו על זה שאני לוקחת את המידע שאני שומרת אותו. אגב, אם אני שומרת עכשיו את המידע שלי בשרתים שלי באיזשהו ענן, אז הוא צריך לדעת שהמידע שלו, יכול להיות שהוא לא נשמר רק לישראל, אולי אני מייצאת אותו עכשיו לאיזה מקום בחו"ל, הוא צריך להסכים לזה. עכשיו, ואם הוא לא מסכים לזה, אז אני לפחות מחויבת לזה שהמידע יישמר במדינה עם רמת אבטחה גבוהה. אז כבר כאן, אתם שומרים מידע בעננים, אז עדיף שזה יהיה באירופה. אירופה היא כפופה לתקנות ה-GDPR, שהן תקנות הגנת פרטיות מאוד מאוד מחמירות, עדיף שיהיה באירופה, לדוגמה. אוקיי. אז בואו נמשיך. הנה הסעיף עצמו. שימו לב מה הוא אומר. אם פניתי לאדם לקבלת מידע אישי לשם עיבודו במאגר, אני חייבת לתת לו הודעה שאני אומרת, אחד, אם חלה עליו חוקה, לא, לא חלה עליך חובה. זה תלוי ברצונך, ומה תוצאות אי הסכמה לא תיתן לי. לא יכולה לתת לך שירות משפטי. המטרה של לשמה מבוקש המידע. למה אני מבקשת? כדי לתת לך שירות, כי אני צריכה להעביר את זה לפה, לשם, ולכל מיני פעולות שאני צריכה. מי זה בעל המאגר? אני בעלת המאגר. איך מתקשרים אליי? הנה הפרטים. למי אני אמסור את המידע? אני אמסור לבית משפט, להוצאה לפועל, לטאבו. למה? כדי לתת לך את השירות המשפטי, לרשום את הזכויות על שמך בטאבו. וחשוב מאוד שהוא גם ידע שיש לו זכות עיון וזכות תיקון במידע. זאת אומרת, הוא בכל שלב, אנחנו תכף ניגע בזה בהרחבה, הוא בכל שלב יכול לפנות אליי ולהגיד לי, סליחה, אני רוצה לדעת מה יש, איזה מידע אודותיי יש אצלך, ואני חייבת לענות לו על זה, תכף נראה גם למה. אוקיי, ואולי אני עושה עכשיו שימוש בכלי בינה מלאכותית? זה כבר מסבך את העניין. אם אני עושה שימוש בכלי בינה מלאכותית, הוא חייב לדעת ולהסכים. עכשיו תראו, אני פותחת סוגריים ענקיות. אנחנו כולנו רוצים להתקדם לקראת הקדמה והעבודה עם בינה מלאכותית ונשפר את העבודה שלנו, אבל מה עם פגיעה בפרטיות? אם אני עכשיו קיבלתי הסכם עם פרטים של לקוח והעליתי אותו לבינה מלאכותית, טאק, קודם כל, הפרתי את חובת החיסיון שחלה עליי, יש על זה הנחיה של, יש על זה הנחיה של לשכת עורכי הדין מסודרת, מה מותר ומה אסור לעורכי הדין לעשות עם בינה מלאכותית. אתם לא יכולים להעלות מידע, אוקיי? אבל יכול להיות שהלקוח יבוא ויגיד, תקשיבו, אני מסכים, הרי מותר לי להפר חיסיון אם הלקוח מסכים. אז גם את זה, אני לא הייתי אומרת לכם, לא, ממש לא הייתי אומרת לכם, תחתימו את לקוחות על זה שאתם הולכים להפר את החיסיון, ממש לא. אני רק מציין את העניין של הסכמה מדעת, כי יש הנחיה מאוד מאוד מפורשת גם של הלשכה, יש הנחיה מאוד מפורשת של הלשכה, מציעה לכם לקרוא אותה. אנחנו לא ניכנס ממש לעומק, אבל חשוב, יש גם ההנחיה של הרשות בעניין. אוקיי, אז איפה אני נותנת לו את הידוע הזה? אז הסכם שכר טרחה? תשתלו את סעיף 11. ייפוי כוח, אתם תשתלו, או בהסכם שכר טרחה, או בייפוי כוח, או לא יודעת אם יש לכם נוהל עבודה או משהו ששולחים לו משהו. עכשיו, יכול להיות שתשאלו אותי, רגע, אבל הלקוח פנה אליי. נחזור שנייה לסעיף 11. אני לא פניתי אליו. ואני אומרת, אוקיי, לקוח פנה אליי כי הוא רוצה את השירות שלי, עכשיו אני מתחילה לעבוד איתו. אל תיקחו בכלל את הסיכון שבכלל יהיה דיון מי פנה למי, כן חל סעיף אחד, פשוט תיידעו אותו ותדאגו שכל מה שקורה מתקיים, ולכן תדאגו להוסיף את זה. פנה אליכם? אוקיי, אתם לא פניתם אליו ראשון, נכון? אז שימו את זה בהסכם שכר טרחה, אתם מתחילים לעבוד איתו? שיהיה בהסכם שכר טרחה. כי יכול להיות שפנה אליי, אבל עכשיו אני אגיד לו, אוקיי, עכשיו תביא לי את התלושי שכר שלך ותביא, הרבה פרט, אז אני לא נכנס לפרשנות של זה, פשוט מה שאמרתי, אם אני יכולה להקל או להחמיר, העדיפות היא להחמיר ולעמוד בדרישות. אוקיי, יש לי אתר, אני אוספת לידים באתר. תכניסו שם מדיניות פרטיות תכף, נשאלה שאלה לגבי זה, תכף ניכנס לזה. אני עכשיו משווקת את עצמי בכל מיני אפיקים, תדאגו שיהיה ידוע, אתם נותנים לי מידע, לאן המידע הולך. מה קורה עם הוואטסאפ? אנחנו עובדים עם כלי וואטסאפ. אוקיי, אז וואטסאפ זה עולם אחר לגמרי. אבל, עכשיו לקוח שולח לי מידע, אני אוספת את המידע. חייב להיות ידוע של הלקוח, מבחינתי גם בוואטסאפ. אני רוצה להגיד פה, לפתוח סוגריים. כל העניין של אבטחת מידע זה עניין של שכבות, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו יודעים ששום דבר
הוא לא חסין. זאת אומרת, כל מי שיבוא עכשיו וינסה לפרוץ לי למשרד, לא משנה לי אם אני, תעזבו, למדינה, בסדר? למוסד. ואני מניחה, בוא נניח שהמוסד יש לו הגנות הכי יקרות והכי טובות שיש. אם מישהו ישב חזק, ובדרך כלל זה ברמה של מדינות, בסוף יצליחו, אוקיי? ולכן, איך שאבטחת מידע עובדת, זה עניין של שכבות. אני אשים הרבה שכבות של אבטחת מידע ואני אנסה לעצור. למה אני מתייחס לזה בעניין של וואטסאפ? תראו, נגיד במייל, לקוח שולח לי במייל, יש לי עכשיו הגנות על המחשבים שלי, אנחנו אחר כך ניגע גם בזה. עכשיו, לקוח, יש לי גם הגנות על המייל. לקוח שולח לי מייל, המייל שלי מנטר האם יש לי וירוסים, אין לי וירוסים במייל, לפני שהוא מוריד את הקובץ, אוקיי? מה קורה כשאני עושה בוואטסאפ, כשאני נותנת לו לשלוח לי מייל בוואטסאפ, עקפתי הגנה אחת. זאת אומרת, עכשיו נשארתי עם רק העמדה שיש לי, רק מה שיש לי במחשב, אבל ויתרתי על הגנה אחת, אז תשקלו, אם אתם רוצים כן להוריד מידע בוואטסאפ, לא להוריד מידע בוואטסאפ, להגיד לקוח תשלח לי רק במייל, גם ככה זה הולך לי לאיבוד בוואטסאפ הכל, אז שלחו לי במייל, שזה יהיה מסודר. אתם יכולים לשלוח מייל אוטומטי, לקוח פנה אליכם במייל, שיצא לו מייל אוטומטי. המידע שאתה שומר נשמר במאגרים שלנו סעיף 11. בואו נתקדם. מדיניות פרטיות, גם כן, מה יהיה בה, מה לא יהיה בה. אז אמרנו את המדיניות פרטיות, אנחנו בדרך כלל נשים באתרים, אנחנו כן, ההמלצה שלי היא לעשות הפניה בוואטסאפ למדיניות פרטיות, אתם תשלחו לי הודעה, תראו שאתם תקבלו הפניה למדיניות הפרטיות שלי. מה כוללת מדיניות הפרטיות? זו גם שאלה ששאלתם. איך אני אוסף מידע? איזה מידע אני אוסף? למה, מה המטרה שלי באיסוף? מותר לי, תשימו לב, מותר לי להשתמש במידע רק למטרה שלשמה אספתי אותה. זאת אומרת, אם כתבתי משהו, כשאתם מנסחים מדיניות פרטיות, תוודאו שכל המטרות שאתם הולכים לעשות, כל המידע שאתם הולכים לעשות שימוש, בו, כל המטרות שהגדרתם, זה מה שאתם עושים בו. שלא יהיה מצב שאתם עושים משהו אחר שהוא לא קיים פה. אתם רוצים לאסוף פרטים של לקוח, ועכשיו להציע לו הצעות ללא הפסקה, דברים שלא קשורים לשימוש, אתם צריכים לכתוב את זה אפילו בהדגשה. שלקוח לא יבוא לכם בטענות, יגיד, סליחה, אני באתי לשכור שירותים לקניית דירה, התחלת לשלוח לי עכשיו שירותים, לא יודעת, ייפוי כוח מתמשך, לא התכוונתי לזה. בסדר? אז תדאגו לזה. אה, מה קורה כשהוא מסרב לאיסוף? אם, צריך להיות כתוב בצורה מפורשת, אם אתה מסרב לאיסוף, אז אני לא יכול לתת לך את השירות. זה שיש לו זכות עיון ותיקון, אנחנו תיכנס לזה לעומק, אבל אני חייבת לידע אותו שיש לו את הזכות הזאת. למי אני מעבירה את המידע? מה אני עושה? האם יש לי איסופים אוטומטיים, קוקיז? יש קוקיז שהם must כדי להפעיל את המערכת, יש קוקיז שהם בחירה, יש לי גוגל אנליטיק, יש לי כל מיני קוקיז שהם נטמעים בעצם באתר, כשרק גלשתי בו, שאני חייבת לידע, כי בעצם אם אני לא מיידעת, אני אוספת נתונים מהלקוח, והוא לא יודע בכלל שאספתי את זה. מי בעל השליטה במאגר, ואיך אני יוצר איתו קשר. אני פשוט מציעה לכם, תיכנסו, אני מניחה, אפרופו מדיניות פרטיות, מה שראיתם רגע, אני רוצה לעבור אחורה, לא הצלחתי, טוב, מה שראיתם לא יודעת, בימים האחרונים, אתם תמשיכו לראות את זה, חברות שונות שולחות לכם, שאולי אתם רשומים שם לעדכונים, שולחות לכם, התקנו את מדיניות הפרטיות, התקנו את מדיניות הפרטיות. למה פתאום כולם נזכרו לשלוח את זה? כי תראו, סעיף 11, הוא לא נכנס לתוקף ב-2018, אני לא יודעת אם הוא לא מחקיקת החוק שהוא ב-81, לדעתי כן, אני חושבת שחוץ מהתיקון הזה לא יהיו עליו תיקונים, אבל אני לא סגורה על זה. זאת אומרת שמימים ימימה יש חובת ידוע במקרה של איסוף מידע. אף אחד פשוט לא טרח לעמוד בזה. ולכן מה שכל הגופים עושים היום, הם היום שולחים מדיניות פרטיות, ידוע, כדי שאם תבוא לי ביקורת אני יכול לבוא ולהגיד, נכון, הפרתי, פעם, אבל נכון להיום, יש לי ידוע, כולם יודעים. זה גם, אני מראה, זה מאפשר ללקוח עכשיו להחליט שהוא רוצה שנמחוק את המידע עבורו. יפנה אליי, אני אמחוק את המידע, ואז אני שומרת רק מה שיש. אני רוצה להגיד עוד משהו. נניח שעכשיו אני אוספת מידע, נגיד, אנחנו לא אוספים פה מידע בכוונה ובמתכוון, אבל אם הייתי אוספת מידע עבור הוובינר הזה, אוקיי? אז ואתם אישרתם את הפרטים שלכם עבור הוובינר, ואתם לא התכוונתם עכשיו שאני אדבר אתכם ואשלח לכם הודעות ללא הפסקה. אני, בתום הוובינר, נגמר העניין של הוובינר, אמורה למחוק את המידע. חלף המועד, אני צריכה למחוק את המידע. עכשיו, נתתי שירות ללקוח, אוקיי? אז עכשיו, מתי אני צריכה למחוק את המידע? אז גם פה צריך לדון בזה. נזכרתי שיש לנו שקף על זה, אז נדון בזה בהמשך. סנקציות, בואו נדבר על כסף, שימו לב, והנה זה גם מסביר למה חטפתם, למה קיבלתם במיילים כמויות מטורפות של מדיניות פרטיות. 50 שקל לאדם, אם זה מידע אישי,
או 100 שקל לאדם אם זה מידע בעל רגישות מיוחדת. אז תחשבו, חברה שהיא עכשיו מתעסקת בעניינים של הבטחת, בעניינים של עניינים פיננסיים, ויש לה עכשיו, לא יודעת, לא חברה שממש ממש מצליחה, בוא נגיד יש לה 20,000 לקוחות, אוקיי? אה, תכפילו ב-100, כמה זה יוצא? מלא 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 כסף. אני רוצה אולי לשתף, ביקשו ממני גם לראות דוגמאות ולמה החבר שלי לא עובד. בוא נראה אם אני יכולה לשתף. אה, לא יודעת איפה זה. שנייה רגע. טוב, נוותר על זה. רציתי לשתף מדיניות פרטיות, נוותר על העניין. אתם יכולים, אתם תקבלו באתרים, תראו מדיניות פרטיות ותסתכלו פשוט מה דברים, מה אנשים כותבים ואיך. אה, אוקיי, יש פה שאלה לעניין חוק הגנת הצרכן. תראו, אני אגיד לכם איך אני מפרידה את זה, ושאלה מצוינת. אה, אוקיי, יש פה שתי שאלות מצוינות. אחד לעניין חוק הגנת הצרכן. תראו, חוק הגנת הצרכן בעיניי, אוקיי, על פי הפרשנות שלי, צריך להיות מוסדר בתקנון. חוק הגנת הצרכן כולל, איזה שירות אני יודעת, יש לו, זה חוק בפני עצמו, התמחות בפני עצמה. אני חייבת להגיד לכם שאני... הסמכויות שהוקנו לרשות בחוק הגנת הפרטיות הן כמעט העתק הדבק של חוק הגנת הצרכן מבחינת ההתנהלות ואיך זה קורה והגבלה על סכומים אז חוק הגנת הצרכן תסדירו אותו בתקנון, אני לא נכנסת לזה. כל מה שקשור לפניות ספאם, מתי זה ספאם, מתי זה דיוור ישיר ומתי זה לא. כן, אני רוצה להגיד משהו על דיוור ישיר, כי גם השקף פה דיבר על עניין של דיוור ישיר. אה, יש הנחיות של הרשות מפורטות לגבי דיוור ישיר. מה נחשב דיוור ישיר, מה לא נחשב דיוור ישיר, איזה הסכמה אני צריכה לדעת לקבל כשאני פונה לאדם בדיוור ישיר. אוקיי, עכשיו יש הבדל בין דיוור ישיר לבין שירותי דיוור ישיר. שירותי דיוור ישיר זה אני עסק שכל מה שאני עושה, אני אוספת מידע ועכשיו אני מוכרת אותו, מין סוג של דאטה ברוקר. אבל אם אני עכשיו עורכת דין, שלקוח הגיע אליי ועכשיו מסר לי את הפרטים שלו, והוא יודע שאני יכולה עכשיו לשלוח לו דיוור, אז אני נכנסת לדיוור ישיר, אני צריכה לקבל את ההסכמה שלו. בגדול, אני רק אגיד, אני ממליצה לכם לפנות לאתר של הרשות, לראות את הנוהל, אם זה רלוונטי לכם. ממליצה להגיד שההסכמה תהיה מפורשת. עכשיו, ברמה של אופט-אין, לא אופט-אאוט. לא, אני אוסף את המידע אלא אם כן לא תסכים. לא, בוא נעשה אופט-אין. תסמן בצורה מפורשת שאתה מסכים. אתם יודעים מה? אתם יכולים להחמיר. תעשו שני מקומות, מסכים או לא מסכים, אבל שיהיה ברור לו שהוא, אה, שהוא בעצם שומר, שהוא בעצם מסכים או לא מסכים לעניין. יש פה עוד שאלה לעניין, יש פה עוד שאלה לעניין מידע של צד שני, לעסקה או להליך משפטי. תראו, אז קודם כל, זו שאלה מצוינת. בעצם, מה קורה כשאתם עכשיו שומרים מידע של, במסגרת הליך משפטי, של הצד השני? אז אני, מכיוון שאתם, זה לא משהו שאתם עושים, זאת אומרת, קודם כל, תחתימו את הלקוח שלכם, בסדר? אני לא רואה, אז בעיניי, אוקיי, אין על זה תשובה של הרשות, אבל יכול להיות שזו שאלה, אני לא יודעת אם זו לא שאלה קיטבק, עכשיו קיבלתי פרטים, אני הגשתי תביעה, הצד השני פה נתן לי את כל הפירוט שלו. אז האם אני בגדר רק מחזיקה במידע הזה, אבל אני לא עושה כלום עם המידע הזה, למעט פעולות שקשורות בתיק. אני חושבת שהתשובה לזה, אוקיי, זו שאלה שאגב אפשר לשאול את הרשות, אם יש דילמה, לא רואה בזה, אגב, המידע של הצד השני הוא לא נחשב חלק מהמידע שאני סופרת, תכף אנחנו נדבר על כמות האנשים שאני סופרת, וגם לשאלה נוספת, מהי חובת מאגר רשום, אנחנו נראה בכלל מתי חייבים לרשום ומתי לא, נדבר על זה, אבל בגדול, במקסימום, אני נחשבת מאבד מידע, מישהו שאין לו, אני לא הולכת לעשות כלום עם המידע הזה, אני בעצם מטפלת במידע שקשור ללקוח שלי. אני לא אספור אותו במסגרת הדברים שאני סופרת, אבל לא, אני לא צריכה לפנות ולקבל אישור לצורך העניין. בסדר? יש פה בעצם ברור, יש פה בעצם הסכמה מכלל של הצד השני, שבעצם הוא בא ואמר, הגשתי את המידע, וזו ברור שהוא הולך לצד השני. מבחינתכם, כשאתם מחזיקים את המידע, מבחינת העורך דין שמייצג אותו, בעיניי חייב לקבל הסכמה. למרות שכאילו אתם יכולים להגיד, תראו, אם הוא בא לקבל שירות משפטי ממני, ברור שהוא נותן לי הסכמה מכלל לעשות את כל מה שצריך. אני אומרת,
זו דעתי, זאת ההמלצה שלי ללקוחות, לא מוסכם, לא ברור, שום דבר לא ברור, תעשו, תחמירו. תכף נגיע גם למאגרים, לעניין של רישום מאגר, נתקדם. אוקיי, אני רוצה לדבר על עוד זכות שהיא מאוד חשובה. אגב, אנחנו עדיין בסשן, בחלק של הפרטיות. אז אמרנו הסכמה, הסכמה מדעת, מדיניות פרטיות. הלאה. זכות עיון, אנחנו עדיין בחלק של הפרטיות, סעיפים 13 עד 14 לחוק. יש לנשוא המידע, אותו אדם, עובד, ספק, ששמרתי עליו מידע, זכות לעיין במידע אודותיו, וזכות לבקש לתקן את המידע. עכשיו, אני חייבת לענות לו. אני לא חייבת לתקן, אני חייבת לענות, אני חייבת ולבדוק ולהתייחס אליו. אני לא יכולה להגיד, אחריי המבול לא מתייחסת אליו. אתם יודעים למה לא? כי זה עולה הרבה כסף אם אתם לא תתייחסו. זה עולה ברמת סנקציה של הרשות 15,000 שקל על סירוב לעיון, בכלל לא התייחסתי. או לחילופין, נניח עכשיו יש לו, יש מידע אצלי, ו, ו, ויש גם מידע אצל מחזיק שלי, כי אני שומרת את המידע גם אצלי במחשבים וגם אצל איזה מחזיק, ואני תיקנתי את המידע אצלי, ולא תיקנתי אצל צד ג', לא, אם אני החלטתי לתקן והסכמתי לתקן, אני צריכה לראות את כל המקומות שבו יש לי את אותו מידע אודות האדם, ולכת לתקן אותו. ואם סירבתי לתקן, אני חייבת לידע אותו שסירבתי לתקן. אני לא יכולה להתעלם מזה, ולא רק לרשות יכולה לבוא אליי, תגידו, טוב, איפה לרשות יהיה כוח אדם היום לבוא אליי? לכו תדעו, הם עכשיו שכרו, ראיתי שהם הגישו, הם פרסמו שהם צריכים עורכי דין לאכיפה, למחלקת האכיפה, אבל אלה תביעות הספאם החדשות. אם היינו רגילים ל1,000 שקל שימוש בשלחתי הודעה, שימו לב, 10,000 שקל, פיצויים לדוגמה, סעיף 15א לחוק, על אי קיום, גם על אי קיום חובת יידוע מקדים. זאת אומרת, יכול לבוא אליי לקוח להגיד, תראי, את לא ידעת אותי שאת שומרת את המסמכים. בזה יש הסתייגות. אני תוך 30 יום צריכה לתת לו הודעה שאני שומרת את המסמכים, בסדר? אז תמיד אני אומרת, אה, תנו שירות ללקוח. לקוח פונה אליכם, תנו לו שירות, אל תתעלמו ממנו. נעבור אז זה נגיד פחות אולי כואב, כי נניח שאנחנו נותני שירות טוב ומתייחסים. אבל אם לא התייחסתי לבקשת עיון שלו, או תיקנתי מידע אה, בלי לידע, או לא הודעתי לו על סירוב לתקן, הוא יכול ללכת ולתבוע אותי על 10,000 שקל, תביעה קטנה, תביעות הספאם. תתכוננו לתביעות הספאם החדשות. ואם אין לכם איך לגמור את החודש, לכו תגישו תביעות ספאם. רגע. אוקיי, אז יש לנו פה, מישהו כותב, הרבה מגבלות וסנקציות על עסקים קטנים, מה יחול, מי יפקח על המדינה שמחזיקה במידע הכי רגיש? וואו, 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 נכון. את צודקת, את צודקת, צודקת. תקשיבו, אני חייבת להגיד לכם משהו. אה, למדתי את זה מבעלי, שאומר, עליי תמיד את צודקת. בסדר? לא, סתם, הוא לא כזה. אבל כל מה שתגידו היום, כל מה שתגידו בהרצאה הזאת, אתם צודקים. אתם צודקים. זה מופרע, זה מטורף, מי שומר על המידע? יאללה, בואו נתקדם. רגע, אם המצגת תסכים להתקדם, טוב. רישום מאגר, תמיד הטריד אותנו, העניין של רישום מאגר, זה כבר פחות מטריד אותנו, יש פה צמצום חובת הרישום. זאת אומרת, מתי כן חייבים לרשום? אז אם המטרה העיקרית שלי היא איסוף מידע לשם מסירתו לאחר, לרבות שירותי דיוור ישיר, ויש שם מעל 100,000 איש, אוקיי? אם אני עכשיו עושה אני דאטה ברוקר, זאת אומרת, אני אוספת מידע כדי להעביר אותו הלאה, חייבת לרשום מאגר, אוקיי? אם המאגר הוא בבעלות גוף ציבורי, ואם יש לי במאגר מידע בעל רגישות מיוחדת, אם קודם אמרנו מה זה כל המידעים האלה הקריטיים, פלוס מעל 100,000 איש. זאת אומרת, היום פתאום בעצם באה הרשות ואומרת, תקשיבו, אני לא רוצה שתרשמו את המאגרים. אני לא רוצה, ואם רשמתם ואתם לא עומדים בקריטריונים, תמחקו. כי למה תמחקו? כי יכול להיות שאם תשאירו רשום והוא לא מעודכן, אז יכולים לבוא לכם בביקורת ובקנסות, פשוט תמחקו מה שאפשר. עכשיו, מה זה מאגר? אתם שואלים אותי, מה זה מאגר שמטרתו העיקרית איסוף מידע? אוי, אין לי על זה שקף. אוקיי, אולי יש לי שקף בהמשך. אני רוצה להגיד מה זה מטרה עיקרית. האם אני כעורכת דין, עכשיו אני מנהלת משרד עורכי דין, עושה הוצאה לפועל, יש לי מלא פרטים אישיים של האנשים שאני לוקחת אותם ואני מעבירה אותם להוצאה לפועל. אז האם אני נחשבת שאני אוספת מידע כדי להעביר לאחר? התשובה שלי המשפטית, הערכתי, עוד פעם, תעשו את השקלול המשפטי שלכם, ללקוחות שלי זה לא, אני גם מסבירה, אני תמיד מסבירה ללקוחות, אני אומרת להם, תראו, זו דעתי, זו הפרשנות המשפטית שלי. קחו בחשבון שכל דבר, אין פה, אגב,
מקודם שדיברנו על איך אנחנו בודקים מה החוקים, מה זה, שכחתי להגיד פסיקה, יש גם פסיקה, הרבה פסיקה שקשורה על יידוע, חובת יידוע, על מידע, על עובדים, על זכויות עובדים. יש המון המון פסיקה, כולל תביעות שמתייחסות למה זה, מה זה פרטיות והכל. כל זה גם חלק מהעניין, שכחתי לשים את השקף של פסיקה כמובן, כי זה תמיד חשוב, אבל גם פה, אם אין לי פסיקה על בדיוק מה זה מטרה עיקרית, אז אני כן אצטרך לקבל החלטה בעניין, ואני אומרת, אני כעורכת דין, שאני מלווה לקוח, גם אם אני צריכה להעביר את המידע שלו הלאה, זאת לא המטרה העיקרית, אני לא אספתי את המידע כדי להעביר הלאה, אספתי כדי לתת לו שירות, וואנס אני נותנת את השירות, חלק מהפעולות זה גם להעביר הלאה, ולכן זו לא המטרה העיקרית. נשאלתי לגבי יועצי משכנתאות. יועצי משכנתאות באים, אוספים מידע, הולכים לבנקים. בעיניי זה לא המטרה, המטרה העיקרית שלהם זה לבוא ולתת ייעוץ, ואז הם גם יצטרכו להעביר את זה לבנקים, כי אין ברירה, כי זה חלק מהעניין. אז חובת הרישום הצטמצמה, שימו לב שאם אני לא בראשון ובשני, אז יש לי חובת הודעה. זאת אומרת, אם יש לי עכשיו, אני לא גוף ציבורי ואני לא עושה שירותי דיוור ישיר, ואני עורכת דין שיש לי מעל 100,000 אנשים, כשאני עומדת במידה בעל רגישות מיוחדת, אני צריכה למסור הודעה לרשות, וזהו. טוב, אז זה היה העניין של פרטיות. בואו נדבר קצת על אבטחת מידע. אני רוצה רגע לראות עוד כמה שאלות ששאלו אותי. שאלה מצוינת, שאלו אותי מה קורה עם לקוחות עבר שלא הוחתמו, האם להכניס בהסכם העסקה. קודם כל, זה בעצם חובת הידוע, שאלה מצוינת. מה שאמרתי קודם, שראיתם עכשיו את כל החברות שולחות לכם, יש לנו מדיניות פרטיות, תקראו אותה, תעברו אליה, זה בעצם נועד לכסתח את העניין. אני לא אשכח שהייתי בהרצאה של הרשות, ובאתי ככה לאחד הגורמים שירצו שם מהרשות, אמרתי, תראה, יש לי הרבה לקוחות שהם לא ידעו בכלל מה זה סעיף 11, לא ידעו את הלקוחות, אז מה אתה אומר? אז הוא אומר לי, הם בהפרה. אמרתי לו, אוקיי, בסדר, אבל מה? לא יודע, הם בהפרה. אני אומרת, אוקיי, אבל מה כבסט פרקטיס לעשות? אם אני ממליצה ללקוח עכשיו לשלוח ידוע לכל הלקוחות שלו, זה כבסט פרקטיס, זה שכל? אז היה לו קשה להגיד, אבל בסוף הוא אמר כן. זאת ההמלצה שלי, כן, לגבי מידע שאתם שומרים. יש לנו שקף על איזה מידע אתם שומרים ולכמה זמן נדון בזה. אני כבר אגיד, תמחקו, תתחילו למחוק. קשה לנו, צריך להתחיל להתרגל למחוק. בואו נקפוץ לאבטחת מידע. יאללה, אז דיברנו הרבה על פרטיות ועל קנסות של פרטיות, בואו נדבר על אבטחת מידע. נו, אם המצגת תזוז, הנה היא זזה. אוקיי, אז יש פה איזשהו תהליך. אני אחר כך אשים לכם ככה, אשלח לכם בקבוצה. יש כמה הנחיות שאני רוצה, יש הנחיה של לשכת עורכי הדין, נשים לכם בקבוצה, גם את העניין של בינה מלאכותית נשים לכם בקבוצה, יש עוד, שמתי לי כמה דברים לתת לכם. אז זה מתוך ההנחיה של לשכת עורכי הדין. בעצם באים ואומרים, אוקיי, זה התהליך שלי. דבר ראשון, איך בעצם אני ניגשת לעניין? אז קודם כל אני צריכה לדעת על מה הנכסים שלי בכלל, על מה אני הולכת, על מה אני צריכה להגן. אחר כך אני מתחילה לעשות, אוקיי, בוא נבדוק את הסיכון, איזה מידע שלי נמצא, איפה הוא נמצא, למה הוא נמצא, איך אני שומרת עליו, ומתוך זה אני בעצם יוצרת את האסטרטגיה, ואז אני בונה תוכנית עבודה, לשים את ההגנות האלה בתחנות קצה, לשים את ההגנות האלה בשרת, ובסוף אני גם עושה איזושהי ביקורת על העניין, עוד פעם, זה נורא משתנה בין רמות המאגרים, תכף נגיע לזה, אבל זה בגדול התהליך. אוקיי, אז בואו נתחיל ונראה את השלב הראשון. אוקיי, שלב ראשון, אני רוצה לבדוק איזה מאגרים יש לכם בעסק. יכול להיות שיש לנו מאגר מידע על לקוחות, על עובדים, על ספקים, על מצלמות, אתם זוכרים את הביומטרים? זה שלב ראשון, ראיתי איזה מידע אני שומרת. שלב שני, אני בעצם באה ואומר, אוקיי, עכשיו אני יודעת איזה מידע יש לי, אני יודעת איזה מאגרי מידע, בואו נראה מה רמת האבטחה, בואו מחויב כל מאגר, אוקיי? שזה תמיד נגזר גם מהמידע וגם מכמות מורשי הגישה וגם מכמות המידע. אוקיי, יש לי 3 רמות ועוד רמת יחיד, אוקיי? יש לי בסיסית, בינונית וגבוהה, ויש לי גם מאגר ברמה של יחיד. אני כבר אגיד, אוקיי, שהפעולות נגזרות מרמת אבטחה של כל מאגר. זאת אומרת, ככל שאני מאגר קטן יותר, ככל שיש לי פחות פעולות, ככל שאני מאגר גדול יותר, או לא גדול, אוקיי? ברמת אבטחה גבוהה יותר, אז יש לי יותר פעולות לעשות. אוקיי, אז בואו נתחיל מיחיד, ועל זה נרוץ מהר, אתם יודעים מה? כי זה לא רלוונטי לאף אחד מכם. מאגר יחיד לא חל על עורכי דין. למה? כי בסעיף 3 הקטן כתוב, מאגר מידע כולל מידע שבא המאגר ושלא כפוף לחובת סודיות מקצועיות לפי דין או לפי עקרונות של אתיקה. אנחנו כפופים לחובות האתיקה, לא חל עלינו, אנחנו לא יחיד, תמחקו את היחיד, אנחנו מתחילים מבסיסי. ועכשיו אנחנו שואלים את עצמנו אם אני בסיסי, בינוני או גבוה. אגב,
אני שואלת את השאלה הזאת על כל אחד מהמאגרים. גיליתי שיש לי 5 מאגרים, כל מאגר אני צריכה לשאול את השאלה הזאת. אז ככה, ברמה בסיסית, אז בואו נראה מה ההגדרה של בסיסית, אז זה הגדרת השלילה. אתם לא בתוספת הראשונה, ואתם לא מאגר שמנוהל בידי יחיד. אוקיי, אז בואו נראה מה התוספת השנייה, הראשונה אומרת. אז התוספת הראשונה, אגב, פה אנחנו עכשיו בתקנות הגנת הפרטיות אבטחת מידע. התוספת הראשונה מגדירה מה ייכנס בגדר רמת אבטחה בינונית. אז קודם כל ככה, מאגר שמטרתו העיקרית איסוף מידע לצורך העברתו לאחר כדרך עיסוק, דנו בזה. לרבות שירותי דיוור, דנו בזה. זה מאגרים שבהם המחוקק אומר, על זה אני רוצה מאוד מאוד להחמיר איתו. הלאה. מאגר שבעליו גוף ציבורי, גם כאן אומר המחוקק, אני מאוד מאוד רוצה להחמיר, ומאגר כולל מידע שהוא אחד מאלה, שימו לב, מידע רפואי, מידע גנטי. אוקיי, אתם מבינים למה אני לא רוצה את האצבע? עכשיו, יש חריגים לעניין, יש פה מידע, סליחה, מידע ביומטרי, בזין, אוקיי? זה עדיין לא הופך אתכם לבינוני, מסיבה אחת, כי יש חריג, כי אם המידע אמור הוא על ספקים או עובדים לשם ניהול העסק, זאת אומרת, אם אני אוסף את המידע של העובדים, אז זה מוריד אותי לבסיסי, זה לא חל עליי. יחד עם זאת, מה שאמרתי לביומטרי, תורידו ביומטרי, תורידו, תקחו מערכות חדשות. אנחנו נכנסים לעידן שבו אנחנו רוצים לשמור כמה שפחות מידע, כמה שפחות רגיש. אין לנו ברירה, אנחנו עורכי דין, יש לנו מידע סופר רגיש, אבל מה שאפשר לא לשמור, תעיפו אותו. אוקיי. ויש עוד חריג אחד לעניין מאגר בינוני, עד 10 מורשי גישה. הופה, זאת אומרת, אני עורכת דין. יכולה להחזיק מידע הכי רגיש שיש בעולם, מידע כהגדרתו בחוק בעל הרשות מיוחדת, אבל אנחנו רק 3 עורכי דין. אז אני לא מאגר בינוני. אני גם לא גבוה, תכף נראה. זאת אומרת, מה נשאר לי? אני גם לא יחיד, אתם זוכרים? מה נשאר לי? אני בסיסי. עכשיו תראו, אני חייבת להגיד פה הערה. בכל הייתי באותה הרצאה של הרשות 3 פעמים, באותה הרצאה אצל אותה גברת. וכל פעם שהיא הגיעה לזה, היא אומרת, זה תלוי בכמות המורשי גישה וגם ברגישות המידע. ואני אומרת לכם, אם תשאלו את ה-chat GPT, הוא יגיד לכם, כן, יש לכם מידע רגיש, אתם מאגר בינוני. החוק אומר אחרת. עכשיו, כל פעם שהיא הגיעה לשקף הזה, אמרתי לה, רגע, שנייה, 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 אבל אם יש לי עד 3 מורשי גישה, אז אני מאגר בסיסי. ותמיד קיבלתי התחמקות מהשאלה הזאת. לאחרונה ליוויתי מישהו שבעל 3 מורשי גישה, עם מידע רגיש, ובאיזשהו פיקוח רשות, ובהחלטה של הפיקוח, עכשיו גם עשיתי איזה התייעצויות עם הרבה קולגות, הם צריכים לבלבל אותי הרשות. אבל החוק אומר בצורה נורא נורא מפורשת. ולאחרונה ראיתי איזשהו אירוע אבטחה של לקוח, עם מידע סופר רגיש, שהם 3 מורשי גישה. בקביעה של ההפרה, באה הרשות ואומרת, אתם מאגר בסיסי. זה היה כאילו המסמר האחרון שהייתי צריכה בארון, כדי לסכם את זה שאני קוראת נכון את החוק ואני מבינה. אבל גם פה, תראו, אני תמיד אומרת, אפרופו ליטיגציה, יכול להיות שיבוא לקוח, ואולי הרשות תרצה לטעון שזה בינוני. יש לי על מה לריב. יאללה, ליטיגציה. אוקיי, אז אמרנו אנחנו בבסיסי, בואו נתקדם. מה זה גבוהה? גבוהה זה כל מה שיש בבינונית, פלוס יש לי מעל 100, זה הודות מעל 100,000 אנשים, או מעל 100 מורשי גישה. עכשיו תראו, יש לי רשימה של 200,000 אנשים שיש לי שם וטלפון וכתובת. האם אני ברמת אבטחה גבוהה או בינונית? או בינונית? אז בואו נלך לראות. ויש לי שנייה, 2 מורשי גישה, אוקיי? אז אין לזה שקף, אני מקווה שככה, שאתם איתי. יש לי 200,000 איש, הכי פשוט, שם, טלפון, אימייל, ו2 מורשי גישה. לאיזה רמת אבטחה אני אכנס? שאלה מצוינת, בואו נראה אם מישהו פה יודע לתת לי את התשובה. בואו נראה. אה, אוקיי, יש לי פה עוד מישהו שמאשר לי את ההליך פיקוח שגם הוא מסכים עם ההגדרה של מאגר בסיסי. כן, תדעו לכם שזה מאוד שימח אותי. לא שימח אותי עבור הלקוח, אבל שימח אותי לראות את זה. אני רואה רק שהרימו לי פה ידיים, אז ידיים לא עוזר לי. פשוט תכתבו שאלות. רגע, ידיים, אז תכתבו לי תשובות. אם יש לכם תשובה, תכתבו לי. כי אני תוך כדי גם מנסה לחשוב על התשובה. בסיסית, שרה אומרת בסיסית. אני חושבת שאני מסכימה איתך, בוא נחשוב ביחד. יש לי 2 מורשי גישה, אוקיי? נחזור שנייה לשקף של הבינוני. רגע, איפה אנחנו בבינוני? אוקיי, רגע. בינוני. לא לחריג, הנה השקף.
זאת אומרת, אני כדי להיכנס לבינוני צריכה שהמאגר יכלול את אחד מאלה. אין לי פה מידע רגיש, זאת אומרת, יש לי מידע הכי בסיסי, יש לי רק שני מורשי גישה, זאת אומרת שגם בהגדרה, אני נכנסת, בבינוני, אני נכנסת לחריג שאני עד 10 מורשי גישה, וכמו שאמרנו, מאגר ברמת אבטחה גבוהה, אוכל בעצם רק כשאני נכנסת לבינוני, אז לא נכנסתי לבינוני, אני גם לא נכנסת לגבוהה, חזרתי ל... לרמה הבסיסית, ואם אני בכלל לא עורך דין, ואין לי חובה על פי דין, ואני לא דאטה ברוקר, אז יכול להיות שאני גם מאגר ברמת אבטחה יחיד. יאללה, אוקיי, הנה עוד שאלה שקצת עניתי עליה כבר, אז תודה לכל העונים. אני עורכת דין שעוסקת בהוצאה לפועל. אגב, אי אפשר לענות על השאלה הזאת. אני אומרת ככה, אני מקבלת מלקוח, מעבירה לאוצר כשאני פותחת תיקים. זאת אומרת, אני לוקחת ומעבירה הלאה. האם אני ברמת אבטחה בינונית? לא. אמרנו, כי זה לא העיסוק העיקרי שלי. ואז אני לא נכנסת לראשון, ועכשיו לגבי כמות מורשי הגישה, צריך לבדוק מה מורשי הגישה. אני עורכת דין שעוסקת ברשלנות רפואית, גם מידע סופר רגיש, עם מידע מאוד רגיש, יש לי מזכירה ועורך דין שכיר, מה רמת האבטחה? בסיסי. יאללה, נתקדם. אוקיי, יש פה שאלה, אגב, רציתי להגיד לכם, באתר של הרשות להגנת הפרטיות יש שאלות ותשובות. אתם מתלבטים במשהו, תיכנסו, תשאלו. יש שם תשובות, אז לקחתי פה תשובה, ואז שאלו, האם כמות מורשי הגישה, האם כמות בעלי, אז אתם שואלים אותי, אני עכשיו, יש לי 9 עורכי דין, ויש לי עוד 3 פרילנסרים. עכשיו, פרילנסרים ניגשים למערכות שלי, האם עברתי מבסיסי לבינוני? התשובה היא כן. והנה יש לכם פה תשובה, הם שואלים, האם כמות בעלי הרשאה שמשפיעה על עלויות המאגר ברמה גבוהה, בהתייחס למשתמשים פנימיים או גם משתמשים חיצוניים, שבדרך כלל יש להם גישה רק לנתונים של עצמם, לא רגע, רק לנתונים של עצמם ולא לכלל המאגר. שנייה. אז אני רוצה לפרט. אם אני עכשיו כעורכת דין, יש לי פרילנסרים שניגשים למידע שלי, עברתי את ה10, עברתי לבינוני, אוקיי? אם אני עכשיו יש לי אפליקציה, ואני שני אנשים שניגשים לאפליקציה, אבל כל אחד מהמשתמשים יכול לגשת רק לאזור שלו, אני לא סופרת אותו, בסדר? אני לא הופכת להיות גבוה, אני עדיין תלויה ברמת מורשי הגישה. יאללה, נתקדם. אוקיי, אז אמרנו שהחובות מפורטות בין גבוה, בסיסי, בינוני, ככל שאתה ברמת אבטחה גבוהה יותר, מתווספות לך חובות. החובות כוללות חובות משפטיות וחובות טכנולוגיות. אני ארוץ עליהם ככה מהר, אחר כך נתמקד בדברים החשובים. 2, מסמך להגדרת מאגר. 3, מנהל אבטחת מידע. אם חלה עליי חובה, רובכם כנראה לא תחול עליו חובה. מי ששולט על זה סעיף 17 לחוק מתי חלה חובה או לא. נוהל אבטחת מידע יחול כמעט על כולם, אה, למעט יחיד. אני צריכה תרשים מאגר, רשימת מצאי. זה יחול על כולנו, סקר סיכונים ו-PT זה penetration test, מבדקי חדירה, רק במאגרים ברמה גבוהה. אגב, זאת הסיבה שהרבה פעמים אנשים מפחדים להגיע לגבוה, כי זה עולה הרבה כסף, סקר סיכונים ומבדקי חדירות. אבטחה פיזית, כולנו צריכים לשמור על אבטחה פיזית, ניכנס לזה לעומק. עובדים, עובדים, עובדים. אני אומרת את זה עכשיו ואני אגיד את זה עוד כמה פעמים. זה הסיכון הכי גדול בעסק שלכם. אה, הרשאות גישה, מי מורשה לגשת, איך לגשת, איך אני עושה זיהוי ואימות. יש לי פה 10 שאני לא רואה כי הזום מסתיר לי. כן, בקרה ותיעוד גישה. איך בעצם אני ניגשת, איזה בקרות יש על הגישה. תמשיך לי להעביר את המצגת. תיעוד אירועי אבטחת מידע, היה לי אירוע אבטחת מידע, אני צריכה לתעד אותו. איך אני מתעד, מתי אני צריכה לדווח לרשות? מה אני עושה עם התקנים ניידים? למי פה, בהרמת יד, יש דיסק און קי שהוא הולך איתו ומעביר אותו בין מחשבים. אני אשמח להרמות יד, בבקשה, הכנות שלכם, מבטיחה לא לחשוף שמות. ניתן לכם שנייה לעשות את זה. בינתיים אני אסתכל אם יש עוד שאלות. לגבי מחיקה והסכמי העסקה, אנחנו תכף נגיע לזה. טוב, אף אחד לא הרים יד, זה נראה לי כולם מתביישים. טוב. תשכחו מדיסק און קי, תעזבו את זה, אנחנו לא צריכים את זה, אנחנו בחיים של דיסק און קי, זה לא חובה. פשוט תנטשו את הדבר הזה הוא קריטי. יש לכם עובדים, תחסמו את הדיסק און קי, אל תיתנו להם אפשרות להכניס דיסק און קי למערכות שלכם. אני רוצה לספר סיפור כבר, כי אני לא בטוחה שיש לי איזה שקף, אז אני ככה אנצל את ההזדמנות. מי ששואל אותי על מחיקה, אנחנו נגיע רגע למחיקות, אל תדאגו, יש לי סעיף בפני עצמו, נענה על הכל. יש סיפור על אירוע סייבר מטורף, שמישהו נכנס לפגישה אצל מנכ"ל, ישב עם המנכ"ל, דיבר איתו, יצא מהפגישה. אחרי זה 10 דקות הוא מתקשר למזכירה ואומר לה, תקשיבי, רותי, אני בדיוק הייתי עכשיו בפגישה אצל יוסי, המנכ"ל, וזה, תשמעי את הקטע, אני שכחתי אצלך, שכחתי על השולחן שלך בטעות איזה דיסק, יש לי חומר קריטי לפגישה הבאה שלי. את יכולה בבקשה לשלוח לי אותו עכשיו, אתם יודעים, אנחנו כולנו נותני שירות, אנחנו אנשים טובים. ברור, היא אמרה לו, הכניסה את הדיסק-און-קי, הוציא את הזה. זה היה נגוע, ירדה הנוסקה, והיא
הנה אירוע סייבר עקף את כל מנגנוני ההגנה. אז אם עד עכשיו יש לכם עובדים ולא חסמתם להם את הגישה, בבקשה תחסמו. אנחנו צריכים שכל המערכות שלנו יהיו מאובטחות, יתנהלו עם תוכנות מאובטחות, מעודכנות, תקשורת שלנו, איך אנחנו מתחברים לאיפה. אתם לא עובדים בבתי קפה יותר? לא. תעבדו בבתי קפה כמה שבא לכם. לא להתחבר לרשת של הבית קפה. תתחברו לדבר הזה, לטלפון. הדבר הזה, תאמינו לי, הרבה יותר מוגן מבתי קפה. גם בבית צריך לאבטח, אם אתם עובדים מהבית, תאבטחו את כל הווי-פיי שלכם, שזה לא יהיה בהגדרות בסיסיות וכאלה. תשמרו על זה. מיקור חוץ, אני עובדת עם ספקים שיש להם גישה למידע, אנחנו ניכנס לזה לעומק. ביקורות, צריך לעשות ביקורות כפיות, גם בזה אולי ניגע. משך שמירת נתוני אבטחה, יש נתונים שהחוק אומר כמה זמן צריך לשמור אותם, וגיבויים, תשמרו על המידע שלכם. וביקורות תקופתיות, יאללה. אז בואו ניכנס רגע, אוקיי. אז עכשיו מה חל עליי, אוקיי? הנה מה ההבדל, הנה ההבדל. הנה הסעיפים, אני מלא סעיפים, אנחנו לא ניגע בהכל, אין לנו זמן, אנחנו גם ככה, להערכתי, השעה 12, אימא'לה, אנחנו ממשיכים לרוץ, אני מתנצלת, אני אצטרך עוד איזה 20 דקות, אנחנו ננסה לעשות את זה הכי מהר שאפשר, כי גם איחרנו בכניסה, בסדר? באשמתי, אז נתקדם. רמת אבטחה, הכל, בגבוהה, בינוני, אלה הסעיפים, בסיסי ויחיד, אלה הסעיפים. בואו נתקדם. אוקיי, מסמך הגדרות מאגר, זה מסמך קריטי שמחויב בכל המאגרים. המסמך הזה כולל, יש אגב דוגמה של מסמך הגדרה ברשות, אבל אלה הנתונים שחייבים להיות בהם, אתם חייבים שעל כל מאגר מידע יהיה לכם מסמך כזה. מה המטרה של, סליחה, מה המטרה של האיסוף? איזה שימוש אני עושה? אני אוסף. איזה מידע יש לי? ממש מפורט מה יש לי. האם אני מעביר אותו לחו"ל? תקשיבו, כשאתם שומרים מידע בענן, והענן הזה נמצא בחו"ל, צריך להיות ברור שאתם עושים לחו"ל, ואם העברתם לחו"ל, אז מתוקף איזה הסכמה? אמרנו, אתם זוכרים שהלקוח צריך להסכים שתעבירו מידע לחו"ל, זה או הסכמה, או מדינה בעלת סטנדרטים גבוהים. האם יש לי מעבד מידע או ספק? האם יש לי עכשיו חברת IT שעובדת שיכולה לגשת למידע? כן? האם יש לי הסכם איתה? אנחנו תכף נראה, אני חייבת שיהיה לי הסכם איתה. מי מנהל המאגר? שזה בעצם החברה היום היא בעלת השליטה, מי מחזיק, ואם יש לי ממונה על אבטחת מידע, במקרה שאני צריכה למנות, איזה סיכונים מרכזיים יש לי לפגיעה במידע? אם זה עובדים יכול להיות שיש לי סיכונים ב, באופן שבו אני מפתחת את המערכות, אני פשוט צריכה להתמודד עם זה. בעיני הרשות המסמך הזה, ואיך אני הולכת להתמודד עם זה? בעיני הרשות המסמך הזה הוא המסמך הכי חשוב, כי המסמך הזה בעצם נותן מין מיפוי כזה של אותו מאגר וכל מה שרלוונטי למאגר הזה. אוקיי, תקנה 2ג שואלת אתכם, אומרת לכם, וזה לכל השאלות שנשאלתי פה על שמירת מידע. כמה זמן אתם שומרים את המידע? אתם חייבים לבדוק אחת לשנה שאין המידע שאתם שומרים רב על הנדרש. עכשיו, כשאני אומרת חייבים לבדוק, תמיד תוסיפו לזה פלוס לתעד. תמיד זה פלוס לתעד, זה לא רק לבדוק. עשיתם בדיקה, תתעדו. החלטתם לשמור מידע ולא למחוק אותו, תסבירו למה. כי אני כפוף לחובת שמירת מידע של 7 שנים. אני מחויב, אוקיי? סבבה, אתה כפוף לחובת מידע של 7 שנים. אנחנו כבר 20 שנה, למה אתה לא מחק את המידע? תסביר, אם יש סיבה, תסביר. נגיד, הרבה פעמים אומרים לי, לקוחות, תראי, אבל יש לי קופצי וורד שאני משתמש בהם, זה דוגמאות, זה... תסביר את זה. להגיד לכם שזה יעבור אצל הרשות, אני לא יודעת. עוד אין לי מושג, אפשר לשאול שאלה, אבל זה מסוג השאלות שאני תמיד אומרת, זה שאלות קיטבק. לפעמים אני מתלבטת אם לשאול שאלה, עדיף לא. אבל שיהיה לכם פרוטוקול, אז גם שמרתם וגם תיעדתם את הפעולה, זאת אומרת, גם מחקתם או שמרתם ותיעדתם את הפעולה. נמשיך. אוי, למה זה לא מתקדם לי? טוב, משהו נתקע, בואו בינתיים, אוי, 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 עברו לי מלא. אוקיי, רגע. טוב, הלאה. נוהל אבטחת מידע. נוהל אבטחת מידע בכל הרמות, אם אתם בסיסים בינוני או גבוה, אתם צריכים. זה נוהל שמתאר את כל הדרכים שבהם אני שומר על המידע לפי התקנות, אוקיי? כל מה שאני צריך, מחויב בו לפי התקנות, מפורט בתוך הנוהל הזה. כאשר יש כמובן דברים נוספים לגבי רמת אבטחה בינונית וגבוהה, אם זה ביקורות תקופתיות, אם זה רישום לוגים, שימו לב, יש לכם מספר אנשים שניגשים למידע, כל אחד חייב להיות עם גישה בפני עצמה, עם רישום בפני עצמו, לא יכול להיות שכולם יעבדו עם אותו
עם אותו שם משתמש. לא, זה צריך להיות מפורט לכל אחד בנפרד. זה כמו שזוכרים שאמרתי לכם ליירים, שכבות של אבטחת מידע, זה חלק מהעניין. נכנס לי מישהו ממשתמש מסוים, האימייל שלו, הסיסמה שלו, לא מסתובבת בין כל העובדים. לכל אחד יש את שלו, שומר על הסודיות של המידע שלו, אה, ו, וזהו. מה עוד? מיפוי מערכות, תרשים של המאגרים, זה חלק מהדברים שאתם חייבים. אוקיי, מה יש לי? יש לי מחשב, והמידע הזה עכשיו נשמר באיזשהו ענן, ואז אני עושה לו גיבוי כזה וכזה, ויש לי את התוכנה הזאת, יש לי Windows, יש לי תוכנת קומית, יש לי ממש ממש פירוט של כל המערכות, של כל התוכנות, של כל מערכות החומרה שיש לי. אתם צריכים לעשות את זה יחד עם האנשי ה-IT שלכם, עם האנשים הטכנולוגיים, ממש ממש יהיה פירוט של כל המידע. ברמת אבטחה גבוהה גם יש חובה לעשות סקר סיכונים ומבדקי חדירה, PT, ודיברנו על זה קודם, שמנסים להתחמק מזה כי זה עולה הרבה כסף, אבל לא תמיד אפשר. אוקיי, אבטחה פיזית. המידע שלכם חייב להיות שמור במקום מוגן. אז נניח אתם עובדים, אם אתם מאגר בסיסי, בן אדם אחד, עובדים עם הלפטופ, סבבה, איפה אתם שמים את הלפטופ? האם המידע שבתוך הלפטופ עצמו מוצפן? גנבו לכם את הלפטופ. כל מי שניגש עכשיו ללפטופ יכול לקחת את המידע? לא, אתם חייבים לוודא שהוא מוצפן. יש אם זה Windows, יש ביטלוקר. יש כל מיני אפשרויות בעצם להצפין מידע. תדאגו שזה שמור. הלאה, יש לכם עכשיו סרברים, יש לכם משרדים שלכם. המידע של המשרדים, איך נכנסים? כל מי שרוצה יכול להיכנס. יש לכם סרברים, הם חייבים להיות בחדר שרתים. אם אתם ברמת אבטחה בינונית וגבוהה, אתם חייבים שיהיה תיעוד לחדר שרתים. אם זה באמצעות מצלמה שבודקת מי ניגש לחדר שרתים, ואם אין לכם מצלמות וזה, אתם אפילו יכולים לעשות תיעוד ידני, כן, זו שאלה ששאלתי את הרשות, אמרו לי, אין בעיה, תתעדי. כל מי שניגש לחדר, שהוא חייב להיות נעול, סגור, צריך לתעד את זה. עובדים. אז שנייה לפני עובדים, אני רואה שיש לי פה עוד כמה שאלות, אני אציץ שנייה, ספירת מורשי גישה, יש לכלול גם חברות ענן? לא, לא, שרת מרוחק? לא. בעצם רק אנשים. מה עוד? צריך לפרסם את המסמך הזה של המאגר. מסמך הגדרות מאגר לא מפרסמים, זה שנשאר אצלכם, אתם גם לא תרצו לפרסם אותו, הוא הכי חסוי שיש. הנוהל ממש לא, אתם לא, תקשיבו, כל מה שאתם עושים, ככה, כל מה שאתם עושים לא מפורסם, כל המסמכים האלה לא מפורסמים. זה אצלכם, אתם צריכים שתהיה לכם תיק אבטחת מידע. כן, אנחנו נראה תכף עם עובדים שצריך ליידע אותם, ספקים צריך ליידע אותם בכל מה שקשור לאבטחת מידע. אנחנו מיידעים את זה גם באמצעות טופסולוגיה שאנחנו מחתימים את העובדים, וגם מול הספקים, מסמכים שיש לנו, הסכמים שאנחנו מחתימים את הספקים, אבל לא מפרסמים את זה. יש גופים שמפרסמים מדיניות אבטחת מידע, לדוגמה אוניברסיטת תל אביב, אוקיי? יש לה מדיניות אבטחת מידע שהיא אונליין, שהיא חשופה, שאתם גוף גדול שעובד עם הרבה לקוחות ואתם רוצים לייצר שקיפות, אתם יכולים לפרסם את זה, אבל לא להיכנס לפרטים של הפרטים, כי זה פרטים שהם חסויים שאתם צריכים לשמור עליהם ואתם צריכים להגן עליהם, בסדר? אבל כן, אתם יכולים להגיד בגדול מה המדיניות שלכם ברמת אבטחת מידע. עובדים, בואו נדבר על עובדים. עובדים, דיברנו, אני חושבת שכבר אמרתי קודם, הם גורם הסיכון הכי גדול במשרד שלכם, כי לא משנה כמה הגנות טכנולוגיות תעשו, העובדים יכולים לעקוף את הכל, דיברנו על דיסק און קי, ככה עוקפים את הדברים. אוקיי, עכשיו שאלה מצוינת, איך אתם בוחרים עובדים? אז תראו, תקנה 7 אומרת ככה, לפני שאתם נותנים להם בכלל גישה, אתם חייבים לנקוט באמצעים מקובלים בהליכי מיון עובדים, בשים לב לרגישות המידע. וואו, מה זה אומר? אני צריכה לדעת שלפני שאני נתתי לעובד גישה למידע שלי, למידע החסוי של הלקוחות שלי, או לא יודעת של מי, אז הוא ראוי לזה. איך אתם בודקים את זה? באתם, ראיתם את העובד, התרשמתם? לא יעבוד לדעתי. אני באופן אישי, כל עובד שמגיע, אני עושה לו כמובן ראיון, בדיקת ממליצים וגרפולוגיה. משלמת על זה כמה מאות שקלים. אבל יש לי חוות דעת שהעובד הזה הוא עובד אמין ואני יכולה לתת לו גישה למערכות המידע. אל תשימו, אתם יודעים, תמיד תיקחו את הכסת"ח שלכם, ואם יום אחד תצטרכו להתמודד עם זה, תתמודדו. שתיים, חייבים לתת לו הדרכה לפני מתן גישה למאגרים. זאת אומרת, אני צריכה להסביר לו למה אתם ניגשים למאגרים, זה מידע חסות, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, אתה לא יכול לשלוח אותו למי שאתה רוצה. מידע סודי, אנחנו חייבים בחובת אחריות חברת סודיות. וכשאני ברמה בסיסית ובינונית וגבוהה, אני חייבת לעשות הדרכה. אפרופו, שאלתם קודם מסמכים, גם בדבר מסמך הגדרות מאגר, נוהל אבטחת מידע והוראות האבטחה לפי החוק ולפי התקנות, וכל החובות של בעלי ההרשאות לפיהם, במיוחד גם אם מישהו עכשיו מוסמך לתפקיד חדש. כן יש עניין של הרשאות. אם יש לי מזכירה, שהיא לא חייבת את כל מסמכי המשרד,
בואו נגביל את ההרשאה שלה רק למה שהיא חייבת. יש לי הנהלת חשבונות, שהיא ניגשת רק לחשבונות. למה היא צריכה לראות את המידע של הלקוחות? זה לא רלוונטי, היא תיגש. אז תצמצמו את הרשאות הגישה למה שניתן. עובדים, כן. למה שמתי פה את התמונה הזאת? כי לפני 3 שבועות חזרתי משלושה ימים של כנס של עובדים שמשרד עורכי דין גדול עשה, וביקשו ממני שאני אבוא להעביר פה הדרכת מודעות עובדים. יש לכם עובדים, אתם רוצים לנצל, לפנק את העובדים, קחו אותם לכנס, ועל הדרך, תביאו לנו הדרכת מודעות עובדים, ועשיתם צ'ק לחובה הזאת, שתכף תראו כמה היא עולה. אוקיי, אז רגע, אוקיי, דיברנו על לתת לעובדים גישה רק לפי הצורך, לנהל ולבקר את ההרשאות שלהם. עובד עזב, תסגרו את הרשאות הגישה שלו, אל תשאירו את זה פתוח. אני חושבת שבאירוע של שירביט, אתם זוכרים, זה היה אירוע מאוד מאוד עם הרבה תעודה ציבורית. אני חושבת, ממה ששמעתי, לא מכירה את הפרטים, ששם בעצם הצורה שבה חדרו זה דרך הרשאות של עובד שעזב שלא נסגרו. אוקיי, וואו, רגע, לנשום, ואני מקווה שאנחנו עוד בסדר בזמנים. ספקים. ספקים, כל גורם, תקנה 15. יש דבר כזה שנקרא שרשרת האספקה. אני יכולה לשמור על המידע שלי הכי טוב, ולשים 8 מנעולים בכניסה למשרד ובכניסה לחדר השרתים והכל, ואז אני שומרת את המידע אצל הספק, או שמתחבר אליי איזה ספק לתת לי שירות במחשבים, ואותו ספק, אם הוא לא ספק שעומד בסטנדרטים הנדרשים, אני בבעיה גדולה. כאן יש נוהל של הרשות שבעצם מסבירה. אז קודם כל תקנה 15 היא שולטת על זה, היא אומרת, מה חייב להיות לי בהסכם ספק? אז רגע, אבל באה הרשות ואומרת ככה, תראו, לפני שאתם מתקשרים עם ספק, תבחנו את סיכוני אבטחת מידע, תבואו תבדקו, תשלחו לו שאלון מקדים, שבודק בעצם שהוא עומד בסטנדרטים של אבטחת מידע. אחר כך תעשו איתו הסכם, Data Privacy Agreement, הסכם שבעצם בא ואומר, אתה צריך סליחה, כן. אתה צריך עכשיו לשמור לי על המידע ברמת אבטחה נדרשת ולעמוד בכל הסטנדרטים של תקנה 15. והדבר האחרון, אני חייבת לפקח עליו. עבדתי עם ספק, אני עובדת איתו, אני צריכה לבוא לפקח. אני עכשיו נגיד מלווה לקוח בפיקוח של לקוח שלו, שבא אליו לפקח עליו כספק, הוא ספק שלו. ממש עושה פעולות פיקוח אחת לתקופה. אז אלה הדרישות של הרשות, יש פה נוהל של הרשות, אתם מוזמנים להיכנס ולקרוא אותו, הנוהל מאוד עוזר. היה לי אירוע אבטחת מידע, אז יש פה הנחיות, תקנה 11, מתי אני צריכה, מה זה בכלל נחשב אירוע אבטחת מידע, ומתי אני חייבת לדווח לרשות. וגם את זה אני מפרטת בדיוק בנוהל, איך אני בודקת את העניין, אני צריכה ברמות אבטחה בינוניות וגבוהות, לקיים דיונים באירועי אבטחת מידע. עכשיו, לא כל אירוע אבטחת מידע הוא חייב בדיווח, רק אירוע אבטחה חמור, גם לזה יש הגדרה. כרגע לא אצלול לזה, כי אנחנו ככה ממש ממש, ממש ככה על הקשקש עם הזמנים. בואו רגע נסכם. אוקיי, עשיתי פה סוג של צ'קליסט, אני אשמח גם לשלוח לכם, שבעצם אומר מה אני צריכה לעשות. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, אני אשלח לכם הנחיה של הרשות, של לשכת עורכי הדין, הנחיה מאוד מפורטת, שיש בה בדיוק ככה שלבים של כל מה שנדרש לעשות. לקחתי את ההנחיה הזאת והוצאתי ממנה את הצ'קליסט. בוא נודה על האמת, לא בעצמי, בסדר? נעזרתי בצ'אט החמוד שתמיד עוזר לי, בסוכנים שלי, יש לי סוכני אבטחת מידע, שיודעים לנסח לי דברים שקוראים לאבטחת. אמרתי לו, קח את זה, תסכם לי, שיהיה ברור. אז יש דברים שקשורים לניהול ומדיניות, לגבש מדיניות אבטחת מידע, מיפוי נכסים, קביעת תרחישים, מה יכול לקרות, מה לא יכול, לעדכן את זה אחת לשנה, למנות מישהו שאחראי בארגון שלי על אבטחת מידע. גם אם אני לא חייבת ממונה אבטחת מידע, למנות הדרכות עובדים. לא ניגש עובד, תזכרו, לא לגש, לא לתת לעובדים לגשת למידע לפני שהוא עבר הדרכה, לרענן את העובדים ולקבוע נהלי עבודה, סיסמאות חזקות, אתם לא יכולים להעביר את הסיסמאות, כל מקום שאתם יכולים לעשות 2 factor, זאת אומרת, מה זה 2 factor? שם משתמש סיסמה ו-SMS, תטמיעו בכל מקום שרק אפשר. מה אני עושה עם טלפונים? האם העובד יכול לקבל את האימייל של המשרד אצלו בטלפון הפרטי, ומה המשמעות? האם יש לו בכלל הגנה על הטלפון? אני צריך לתת לזה את הדעת ולקבל החלטות. מה אני עושה עם זה? יש פה ממש רשימה של המערכות הגנה שנדרשות. עם זה אנחנו צריכים שיהיה לנו firewall, אם אנחנו צריכים שיהיה לנו אנטיווירוס, EDR, XDR, זה המלצה בעצם, זה בעצם מותקן על תקנות הקצה, שבעצם בודק אם יש וירוס, מה שהיה פעם וירוס,
האם יש לי עכשיו משהו שהוא אנומלי, משהו שקורה, כאילו, אני רוצה להגיד משהו על אנטי וירוס בעצם בא, יש לו רשימה של וירוסים, והוא בא ואומר, תראו, אלה הווירוסים שאני מכיר, עכשיו אני אסרוק את הקובץ, יש וירוסים, אין וירוסים, אין. אבל מה קורה עם קבצים חדשים, עם וירוסים חדשים שהוא לא מכיר, וככל שהבינה המלאכותית מתפתחת יותר, העולם הזה הופך להיות עולם הרבה יותר מופרע, אז גם את זה אני צריכה לטפל, אז יש EDR ו-XDR שהם בעצם בודקים שיש משהו לא הגיוני, ואז הם שולחים דיווחים. עכשיו, גם פה שאלה, דיווחים נשלחים ולאן הם נשלחים? מישהו בכלל מסתכל על הדיווחים האלה? אז גם פה זה תלוי רמת אבטחה, מה אני מחויב שיקבל התייחסות ומה לא. אני אשים לכם את הנוהל, הכל כתוב שם. שרת דואר אלקטרוני, אם אתם עובדים עם אימייל חינמי, אין בעיה שתשימו אותו לכל כל הספאמים למיניהם שאתם נותנים, כל הוובינרים, הכל, תשימו אימייל חינם, הכל טוב, תעבדו בפן העסקי עם אימייל שהוא בתשלום. ההבדל הוא עוד פעם, אתם זוכרים את השכבות? אימייל בתשלום, השכבות הגנה שלו יותר טובות, וגם אתם עובדים עם אימייל חינמי, שימו two factor, הגנה כפולה בכניסה לאימייל, כדי שאם משהו קרה ומישהו מנסה להתחבר, אז זה לא יקרה. אם אתם יכולים במשרד, חסימה על אתרים זדונים, פשוט תשימו את זה, מערכות של אנטי ספאם, אנטי פישינג למיילים, סיסמאות חזקות, אימות דו-שלבי וגיבוי נתונים. ניהול משתמשים, דיברנו על זה, כל עובד יש לו רק את המשתמש שלו, לסגור חשבונות של עובדים שיצאו, כולל כאלה שיצאו לחופשה ארוכה. יש לי עכשיו מישהו שיוצא לחופשת לידה, ואולי תצא עכשיו עובדת או עובד שיצאו, עובד בדרך כלל לדעתי התקופה מוגבלת, אבל עובדת אני חושבת אפשר להאריך, אני לא מבינה בדיני עבודה כלום. אז כן, לשקול, זו החלטה ניהולית, האם אני סוגר או משהו, יכול להיות שאני צריך אותה עדיין כשהיא בבית או אותו, ושכן יתייחסו, אז אולי אני לא אסגור. לבדוק הרשאות, אחת לתקופה לבדוק, כנוהל שההרשאות הן תקופות ושאין לי איזה הרשאות פתוחות. סיסמאות חזקות, מינימום 8 תווים, מומלץ אפילו 12. מתי, כל כמה זמן אני מחליף סיסמאות? מחליפו לפחות כל 90 יום. אוקיי, עבודה עם ספקים, שאלון ספקים. ולהחתים אותם על הסכם שכולל את כל דרישות תקנה 15, כל מה שמחויב לפי החוק. יש אירוע אבטחת מידע, צריך לדעת לטפל, לייצר פה איזשהו נוהל של מה קורה כשיש אירוע אבטחת מידע, איך מדווחים, מתי מדווחים, לתעד אירועים, ולעשות ביקורות פעם בשנה, לראות שאתם עומדים בסטנדרטים. אתם יכולים להירשם לעדכונים של מערך הסייבר, של הרשות להגנת הפרטיות, תתייעצו, תעשו תרגולי סימולציה. אוקיי, אני אנשום. סנקציות! יש לכם פה טבלה, לא כדי לבאס אתכם, אבל רק תראו כמה זה עולה. עכשיו סתם לדוגמה, מסמך הגדרת מאגר 2,000 שקל, נגיד אנחנו בסיסי, בסדר 2,000 שקל, אבל 2,000 שקל כל מאגר. יש לי מאגר עובדים, מאגר ספקים, יש לו 6,000 שקל, אוקיי? לא בדקתי מידע עודף, 2,000 שקל. ושימו לב מה קורה כשאתם ברמה גבוהה, זה מטורף. ואגב, עוד עניין, למה אני רוצה, תמיד עדיף, אם אני בדילמה בין גבוה לבין בינוני, אני אנסה להיות בבינוני. תראו את ההבדלים בקנסות, זה פי 4? פי 4 לדעתי. גבוה הוא פי 4 מבינוני. הנה עוד שקף על עוד דברים, זה גם דברים שדיברנו, על ידוע, עיון, זכות גילוי, מלא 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 כסף. זה מטורף. אמרנו, גם מלא כסף, גם פוטנציאל של אובדן לקוחות שרוצים לעבוד איתכם, ואתם לא נותנים להם את השירות, ואל תגידו, לי זה לא יקרה. אם אני אסכם את מה שיש פה, אל תגידו לי זה לא יקרה. אני אשים לכם בקבוצה מסמכים שכדאי לכם להתייחס אליהם, של הרשות, של זה. אתם רוצים להעמיק בעניין, לבוא ולהיכנס לעומק של העניין, מוזמנים לפנות אליי, שלחו לי הודעת ספאם, תקבלו את מדיניות הפרטיות שלי. אם יש לכם הערה ומשהו לא כתוב שם, אחרי שככה למדתם כל הרבה, תעדכנו אותי, נעדכן את המדיניות. אוקיי, אז מה עושים? בודקים את המצב, מבינים מה הפערים ופועלים לתיקון הפערים. יש פה, אני אתן לכם, זה פחות מעניין, אני רוצה לתת לכם מתנה. אני אתן לכם איזשהו סוכן שלי, בסדר? שהוא יודע, אם יש לכם אירוע אבטחת מידע, יעזור לכם להתמודד איתו. אה, זהו, תודה רבה על ההקשבה, מוזמנים להיות בקשר, יש עוד כמה שאלות, בואו נראה רגע, לא עובד לי, דקה, נלך לשאלות, בואו נראה אם אני יכולה לענות לעוד כמה דברים ונשחרר אתכם להמשיך לעבוד, כי בסוף אנחנו צריכים לעשות כסף. אה, תהיה הקלטה, אני לא מעבירה את המצגת, אבל תהיה הקלטה. שואלים אותי אם אני מוסרת מחשב למעבדה או טכנאים, אם יש לי חובה להחתים אותם משהו, בטח,
בטח, יש להם גישה למידע, חייבים לראות איך הם עובדים, לבדוק, לשאול. יש הקבוצה, שר הקבוצה, איך הצטרפת לזה? קבוצת פרטיות, שדרכה בעצם היה את הקישור של הוובינר. איך מעדכנים הסכמה מדעת שיש תיקי אפוטרופוס? כשאני למשל האפוטרופוס או כמנהלת עיזבון. שאלה מעולה, תראו, אני חושבת שקודם כל פה יש לנו, יכול להיות שמה ככה, קודם כל, פחות, כאילו, אם את אפוטרופוס, אז את פועלת בשם אדם, אז בעצם יכולה לתת את ההסכמה בשמו, אוקיי? ואם את פועלת כמנהלת עיזבון, תשמעו, אני אגיד לכם, נורא פשוט. קיבלתם מידע ממישהו? שלחו לו הודעה, מידע שלי נשמר, תשלחו לו הודעה, מדיניות הפרטיות. תכתבו לו מפורש, המידע נשמר אצלי במאגרים, זהו. אם יש לך, מה שכתוב, מה שראינו, תקנה 11, יש לך התנגדות? אל תעביר מידע. זה מה יש, בסדר? בן אדם יגיד, לא, תמחקי את המידע. סליחה, אני לא יכולה לתת שירות. תפנו לבית משפט, כמנהלי עיזבון, הבן אדם מסרב שאני אתן את המידע. כאילו, לכאורה יש פה הסכמה בכלל שאם אני מנהלת עיזבון אני אקבל מידע, אבל השאלה ממי אני מקבל את המידע, אוקיי? אני צריכה לאסוף ממי אני מקבל את המידע. אני אומרת, תמיד, תמיד תחמירו, זו דעתי, ואם אתם, אני מציעה תמיד להחמיר, ו, אמ, זהו. יש פה עוד שאלה של שרה. תודה לכל הפרגון שיש לי פה בהודעות, ממש מרגש, אני מאוד נהניתי, מתה על זה, אוהבת להעביר הדרכות. אתם רוצים לצאת לנופש עם העובדים, מוזמנים להזמין אותי, תאמינו לי, קבלו הדרכה מצוינת, וגם עשיתם וי ב-30-40 אלף שקל שם. שרה, תשלחי את המייל שלך, אני פשוט אנסה, אני אבקש מהראל, או שתשלחי הודעה לי, או להראל, ניתן לך את הקישור של הקבוצה, קבוצה שהראל פתח, הוא בעל המאה ובעל הדעה. תודה רבה, לכו תעשו עבודה, לכו תעשו כסף, ואל תשכחו את הבטחת המידע. תודה רבה לכולכם.